הערב אני לא רוצה לדבר על עצמי. אני רוצה לדבר על חייל אחד, מגדוד 51 של גולני, שפגשתי לפני כמעט 10 שנים. בואו נקרא לו דוד, אפילו שזה לא השם האמיתי שלו. דוד הוא כמוני, בן העדה האתיופית, ואני יודעת את זה כי הייתי המש"קית שלו בטירונות. מה שתפס לי את העין אצל דוד היה שבטופס הקליטה שלו, שכל חייל צריך למלא בתחילת הטירונות כדי שנדע למי צריך לעזור, הוא רשם שיש לו רק אח אחד. עכשיו, הסתכלתי על הטופס, הסתכלתי על עצמי, הסתכלתי על דוד, וחשבתי, על מי אתה עובד? לקחתי את דוד הצידה לשיחה, ואחרי קצת שכנועים ונדנודים, הוא הסכים לשתף אותי שיש לו עוד 9 אחים. שהמצב בבית לא פשוט, ושהוא לא כתב את זה כי הוא לא רצה שנשים עליו עין. דוד לא רצה להיות מיוחד, להגיד שקשה לו ולבקש עזרה. הוא רצה לעמוד במסלול המפרך של גולני בכוחות עצמו. ברגע אחד חזרתי לכיתה י'. ליום בו מנהל מרכז חינוך לפסגות בנתניה, יהודה, קלט שאני נראית עצובה ולקח אותי הצידה לשיחה. עד אותו רגע לא סיפרתי לאף אחד כמה קשה בבית. שאימא שלי היא אם חד-הורית, שמגדלת 6 ילדים בדירה קטנה, במצב כלכלי לא פשוט. שאחרי בית הספר אני עובדת במלצרות או מנקה בתים כדי קצת לעזור. שעבדתי כל כך קשה בשביל להתקבל לתוכנית. החלפתי את כל המעגל החברתי שלי, הפסקתי להסתובב בלילות והתרכזתי בלימודים רק כדי להצליח ולהיכנס לתוכנית. בספר האדם מחפש משמעות, כתב ויקטור פרנקל, מי שיש לו למה שלמענו יחיה, יוכל לשאת כמעט כל איך. אני חושבת על המשפט הזה, וחושבת על כל הקשיים שהיו לי בדרך. על הרגעים שבהם כמעט איבדתי אמונה, ושקלתי לעזוב את התוכנית בשביל לעבוד, כי המצב היה לא טוב. גם לכם היה פעם רגע כזה? רגע שרציתם להישבר? שלא יכולתם לשאת יותר את האיך? יהודה, שנמצא פה איתנו היום, איפה אתה? סבבי. תגיד לו שאני כל כך מעריכה אותו, אוקיי? כי הוא ראה והבין אותי. הוא הבטיח לי שהוא יעשה בשבילי הכל ולא ייתן לי ליפול. הוא הסביר לי כמה חשוב להשקיע בלימודים כדי לבנות את העתיד שלי. הוא עזר לי להבין את הלמה שלי. הבנתי שמה שחשוב זה להשקיע ולהתמיד. והרגע הזה שהוא ראה אותי שינה לי את החיים. הצלחתי לסיים את התיכון עם בגרות מלאה בהצטיינות. נלחמתי כדי להתגייס לצה"ל וכדי להיות מש"קית ת"ש. הייתי מצטיינת חטיבת גולני, יצאתי לקורס קצינים וגם הגעתי עד לדרגת סרן. אני זוכרת את הפעם הראשונה שהסתובבתי בשכונה הישנה עם דרגות קצונה, בזמן שהרבה מהחברות שלי בכלל לא התגייסו. את המבט והעיניים של אמא שלי כשהיא אמרה לי כמה היא גאה בי. רציתי את זה גם בשביל דוד. באותו רגע עם דוד בבח גולני ראיתי בו את עצמי והבנתי שגם הוא צריך אדם שיאמין בו, שייתן לו את הדחיפה הקטנה הזאת לממש את הפוטנציאל האדיר שיש בו. גם דוד רצה בשלב מסוים לפרוש מהמסלול וללכת לעבוד כדי שהוא יוכל לעזור בפרנסת המשפחה, ואני לא ויתרתי לו. למרות כל הקשיים, דוד סיים מסלול ואפילו יצא כמוני לקורס קצינים, והיום הוא עובד במשרד הביטחון. ואני החלטתי שאני רוצה להיות כל החיים בצד שעוזר.
להיות מה שיהודה היה בשבילי עבור אנשים אחרים. למדתי משאבי אנוש באוניברסיטה, והיום אני עוזרת להרבה אנשים לממש את הפוטנציאל שלהם ולמצוא עבודה, ותמיד אני מחפשת איפה עוד אני יכולה לתרום ולעזור. אני בטוחה שכל אחד ואחת מכם מזדהים עם הסיפור שלי, כי גם אתכם מישהו פעם ראה והאמין בכם. באתי לפה היום כדי לבקש מכם לחלוק קצת מהטוב הזה, להיות שם עבור מישהו, כי זו מבחינתי המשמעות האמיתית של החיים. תודה רבה.